בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב מאזינות, בוקר טוב מאזינים, שלום רב לכולכם. שוב אנחנו כאן, אנחנו ממשיכים, אתם רואים, הכל בסדר, הכל בסדר. יש פיגועים ויש צרות, אבל המנגינה הזאת ממשיכה. איציק כזה זו הטכנאי שלנו, העיתונים בעדיבות רשת סטימצקי, ואיך אפשר, פשוט איך אפשר שלא להתייחס למה שאנחנו שומעים בחדשות, עדויות בוועדת השירותים המזוינים בסנאט ארצות הברית, אני רוצה לדבר גם עליה, על העמוד הראשון שיש לנו כאן של ה-International Herald Tribune, שמודפס על ידי הלוויין כאן בתל אביב, אנחנו מקבלים פלאים, ממש פלאים, מעבר לאינטרנט, אנחנו מקבלים את העיתון משיש, את הנייר, עוד לפני שמקבל אותו אדם שקם בניו יורק או בוושינגטון לקרוא את עיתון הבוקר שלו. אבל אני רוצה לפתוח ב-National Geographic החדש שמונח לפניי. אנחנו מדברים על גיליון אוקטובר, רצים ככה חודש קדימה, והוא גיליון כרגיל עשיר ביותר, הוא מחזיק הרבה מאוד עמודים, כאן כמה 100-160 עמודים או משהו כזה, עם צילומים מרהיבים, הוא מתמקד במצרים. אנחנו ראינו גם ב-National Geographic, בערוץ הטלוויזיה שלהם, את כל החקירות שכרגע עוד לא הביאו לממצאים סנסציוניים, אבל יש כאן מאמר גדול מאוד, המאמר הראשון שעוסק באזור סקרה, שהיה בית הקברות של עשירי התקופה הפרעונית, על כל הממצאים המדהימים שרואים שם, והקבר של רעמסס הגדול, עם כל החקירות והגילויים החדשים, לא מפסיקים לגלות שם דברים יוצאים מגדר רגיל. אבל לא על כך ולא בשל כך הייתי נותן לכם או ממליץ על ה-National Geographic כבר בתחילת התוכנית, אלא בשל המפה שמצורפת לגיליון אוקטובר. ורק בשביל זה, אני אומר לכם, חייבים, אבל זאת חובה לקנות את החוברת הזאת ולהחזיק במפה. כל אדם, לדעתי, משכיל וסקרן, חייב להחזיק את המפה הזאת לקראת הימים הבאים. וזוהי מפת המזרח התיכון. היא מודפסת משני הצדדים, אני מיד אסביר לכם. כמות המידע שיש בתוך המפה הזאת פשוט מעורר את תדהמה. יובל נכנס הנה לפני כמה דקות, לפני תחילת השידור, כדי לתקן לי איזה קומפקט אחד שאני עם התנועות הלא נכונות שלי קלקלתי, והוא בעין אפיית תיקן, ראה את המפה ונותר המום גם הוא, וכל אחד מאיתנו יישאר המום. קודם כל, בחלק אין כאן דף ראשון או שני, כי המפה נפרסת והיא גדולה. ישנה מפה שהיא מפת תבלית, שהיא צירוף של צילומי לוויין של כל המזרח התיכון, והיא מכסה למעשה כמעט את כל מצרים, את עמק הנילוס, היא מכסה את מדבר סיני, מכסה את מדינת ישראל, כמובן את ירדן, את סוריה, את עיראק, היא מכסה את איראן, את אומן, את איחוד הנסיכויות המפרץ, ערב הסעודית, תימן וכן הלאה וכן הלאה. זוהי מפה אחת, ובמפה הזאת יש לנו כאן נתונים מכל מה שאתם רק רוצים על המזרח התיכון. למשל, השאלה הקלאסית שאנחנו שואלים, ומרבית האנשים נכשלים בה, כמה אנשים יש במצרים? אז תשאלו אדם הרחוב, איצי, כמה אנשים יש במצרים? תזרוק מספר, נו, תזרוק. 30 מיליון, נהדר. היו 36 מיליון ב-1967. יש היום במצרים קרוב ל-72 מיליון בני אדם. קצב הגידול הטבעי הוא 1,400,000 לשנה. מצרים בקצב הזה בתוך 5 שנים עוברת את גרמניה המאוחדת. רק שתבינו, מפני שבגרמניה גם יש דילול באוכלוסין. יפן יש דילול, נדבר גם על זה בהמשך. יפן בקצב הנוכחי תגיע בתוך 50 שנה למחצית גודלה, 50-60 שנה. זה לא הנושא כרגע. אז למשל, אתה מיד רואה כאן, יש במצרים 71.2 מיליון בני אדם, הדת 89% מוסלמים, סונים יש 11%, נוצרים קופטים במצרים 11%. זה אומר, חברים וחברות, כ-9 מיליון קופטים, והקופטים האלה שם במצרים סובלים, רודפים אותם, לא השלטונות, אבל הקיצוניות האסלאמית.
והכנסה לגולגולת, לנפש, לשנה, 3,700 דולר. אז אם אתם חושבים שזה נמוך מדי, אז תדעו לכם שברשות הפלסטינית ההכנסה בגדה המערבית, ההכנסה לנפש לגולגולת לשנה היא 1,000 דולר, ברצועת עזה היא 625 דולר. ואיפה הגבוה ביותר? הגבוה ביותר הוא ישראל. בישראל ההכנסה, התוצר הלאומי הגולמי לנפש לגולגולת לשנה, עומד על מה הוא עומד? עומד על 20,000 דולר. 20,000 דולר, אוקיי? ברצועת עזה 625, במצרים 300, אמרנו 700 ומשהו שם? או 3,700, סליחה, 3,700. כמה יש בירדן? 4,200 ההכנסה לנפש לגולגולת לשנה. כמה אנשים יש בירדן? ירדן כבר מתקרבת לשישה מיליון. לפי נתונים של ספר השנה של האקונומיסט, ירדן כבר עברה אותנו. כמה הכנסה לנפש לגולגולת בסוריה? 3,200 דולר לשנה. כמה אנשים יש שם? 17,200,000. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עיראק, שהיא במרכז המעשה, בעיראק ההכנסה לנפש, לגולגולת, לשנה היא 2,500 דולר. שוב, לזכור, בישראל 20,000. כמה אנשים חיים בעיראק? 23,600,000, נכון לעכשיו. כל הארצות נמצאות שם, נמצאת שם ערב הסעודית כמובן, נמצאת שם תימן ואומן וכן הלאה. ערב הסעודית, יש להם כמויות עצומות של נפט. ההכנסה לנפש לגולגולת צריכה להיות הרבה יותר גבוהה מזו של ישראל. קדחת, חצי, 10,600,000. מדוע? מפני שהאוכלוסייה שם גדלה בקצב מדהים, יש שם היום 24 מיליון. ונתנו הרבה הטבות, אז בסדר, סיפור פשוט, כמויות המידע הן ענקיות. בצד שמאל של המפה הזאת, סליחה על הרעש, אבל זה רעש אותנטי שבא מהמפה עצמה, יש כאן עוד שלוש מפות. מפה אחת מוקטנת של המזרח התיכון שנקראת קונפליקטס, זאת אומרת מלחמות. אתם רואים את כל המלחמות שהיו במזרח התיכון ב-60-70 השנים האחרונות. באיראן ובעיראק ובערב הסעודית ובמצרים, ישראל מלאה חיצים של מלחמות. כל חץ נותן לכם תאריכים ומלחמה ומה שאתם רוצים. יש לנו מפה נוספת, והיא מפת הדתות במזרח התיכון. יש במזרח התיכון 292 מיליון אנשים שהם 92% מהאוכלוסייה שהם מוסלמים. רק 8% מהאוכלוסייה הם דתות אחרות בגדול. אז עוד פעם, הקופטים של מצרים, היהודים בישראל וכן הלאה. ישנה עוד מפה, מפה מאוד חשובה, מפה השלישית בצד שמאל. זאת כבר המפה הרביעית בגדול כאן, שהיא מפת המים והשמן. מה השמן היום? שטויות. נפט. אויל זה גם נפט וגם שמן, כן? מפת הנפט במזרח התיכון. מקורות המים. המפה הודפסה עוד לפני שהתחילה הסכסוך בינינו לבין לבנון. כאן בתוכנית הזאת אנחנו כבר שנים מספרים שעל פי כל דיווחי המומחים, המדען הראשי של קונגרס ארצות הברית וכן הלאה וכן הלאה, תהיה כאן התפוצצות במזרח התיכון, והיא תהיה קרוב לוודאי בגלל מים. אנחנו רואים איך חזון הביוטים הזה מראה איזה שהם סיכויים, אוי ואבוי להם לסיכויים כאלה של התממשות. אז מקורות המים, מקורות הנפט במזרח התיכון. עכשיו אני הופך את המפה, אני הופך אותה, וכאן יש לנו מפה רגילה שנקראת Heart of the Middle East, לב המזרח התיכון. היא מכסה את חלק גדול ממצרים, את כל מדבר סיני, היא מכסה את ישראל, היא מכסה את ירדן, היא מכסה את עיראק כולה, את סוריה כולה, חלק מערב הסעודית, חלק מאיראן, היא מכסה את קווייט. כל האזור בבהירות שלא תתואר, יש כאן דרכים ויש כאן ערים ויש כאן כפרים, כל מה שרק עולה בדעתכם יש כאן. יש כאן מפה צדדית נוספת לירושלים, שכולל בתוכה או כלולה בתוך המפה הזאת גם מפת העיר העתיקה. אני אומר לכם, לא צריך לשלוט באנגלית בשביל המפה הזאת, שזה כתוב כמובן באותיות לטיניות, אבל גם בלי שליטה באנגלית אפשר יפה מאוד להבין מה קורה כאן. ואני נשמע נלהב, מפני שלצערי הגדול אני לא רואה עיתון ישראלי שיהיו לו את המשאבים הכלכליים להציע כזאת מפה לקוראים שלו. ולכן אני אומר לכם, שימו יד על ה-National Geographic של חודש אוקטובר, כדי שתשימו יד על המפה הזאת, ואיתה אנחנו נעבור את השנה הבאה. אני מקווה נעבור אותה בשלום, אבל אם לא בשלום, לפחות נעבור אותה מתוך הבנה הרבה יותר עמוקה של מה שקורה כאן, כי כל דבר שיופיע בחדשות, מיד מסתכלים מפה ורואים במה מדובר.
אני צודק, יובל? כן, אני צודק. גם איציק חושב שאני צודק. אז יש לי כבר שני עדים. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לעמוד השער של ה-International Herald Tribune, של היום כמובן, שהוא המהדורה האירופית של הניו יורק טיימס והוושינגטון פוסט. הוא מודפס בתל אביב על ידי לוויין. זאת אומרת, הוא מודפס בו זמנית בפרנקפורט, בתל אביב, בהונג קונג, בכל מיני מקומות כאלה. והוא נותן לנו באמת את הדברים האחרונים שבאחרונים. ביום ראשון יהיו בחירות בגרמניה. גרמניה היא מדינה מאוד חשובה, 88 מיליון בני אדם, מאוד חשובה לאירופה, היא נחשבת למנוע הכלכלי של אירופה. הבחירות האלה מאוד חשובות, והן מתנהלות בין, ישנו כאן מאבק בין שרדר, שהוא נציג הסוציאל דמוקרטיה, לבין שטויבר, שהוא מבוואריה והוא נציג השמרנים. המאבק ביניהם יש לו גם חשיבות גדולה מבחינת מאבקה של ארצות הברית בעיראק, מפני ש שרדר פונה לקהל שלו ואומר, אנחנו לא רוצים שום דבר עם המאבק הזה, אנחנו לא נלך למלחמה, לא נעזור לארצות הברית, גם אם האום יחליט שזה בסדר. והאמריקאים מאוד כועסים, וגם שטויבר, שהוא שמרן והוא בא מבוואריה, מפרנץ יוזף שטראוס, המנהיג השמרני הידוע הימני הגרמני, שהיה אגב מאוד מאוד פרו-ישראלי כל חייו, וצריך גם את זה לזכור. וכזה הוא שטויבר אומר, אי אפשר להפנות גב לאמריקנים בשעה קשה כזאת. הוויכוח ביניהם נמשך. בין זה לבין זה, שרת המשפטים של בקבינט של שרדר, אישה בשם הרטה דובלר, פתחה את הפה. היא הופיעה לפני מנהיגים של איגודים מקצועיים. היא לא חשבה שיש עיתונאים בסביבה, הם תמיד לא חושבים שיש עיתונאים בסביבה, אבל מה לעשות, הם נמצאים בכל מקום. והיא אמרה שמה שבוש עושה זה מה שהיטלר עשה, כשהוא המצב הכלכלי בגרמניה ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה לא היה בכי טוב, והוא נופף בחרב כדי להסיט את שימת הלב. נו נו, הדבר הזה כמובן הגיע לעיתונים, ויש להבין שהאמריקאים לא מקבלים את ההערות האלה באהבה רבה, וגם בגרמניה די מזועזעים מההשוואות האלה, כי ההשוואות האלה הן באמת לא הוגנות. אין מה לומר. עכשיו היא אומרת שדברים הוצאו מהקשרם, היא לא ידעה שיש עיתונאים, אז היא אומרת, נו, אז מה? זה דבר אחד. דבר שני, עקבתי אתמול בטלוויזיה, בסקי ניוז וגם בתחנות אחרות, אחר העדויות שנתן דונלד רמספלד, שר ההגנה במשל בוש, לוועדת השירותים המזוינים של סנאט ארצות הברית, והיה מעניין מאוד לשמוע את השאלות ששאל אותו טד קנדי, את רמספלד, הסנאטור טד קנדי ממסצ'וסטס, לגבי מה שעומד להתרחש, כי אנחנו שמענו עכשיו בחדשות שהממשל של בוש מבקש את אישור הקונגרס לפעולות בעיראק. זאת עלינו להבין שמלחמה לא מוכרזת כמלחמה, אבל על פי החוקה מלחמה לא מכריז נשיא ארצות הברית, אלא הקונגרס הוא זה שיכול להכריז מלחמה. נשיא ארצות הברית, בהיותו על פי החוקה המפקד העליון של הכוחות המזוינים, חייב בתוקף תפקידו להגן על ארצות הברית מפני איום צבאי. כאן כמובן נוצר תחום אפור, אבל בוש איננו מעוניין לצאת למלחמה בלי אישור הקונגרס. הקונגרס, יש לומר, בדרך כלל מתייצב על כל אגפיו מאחורי המנהיג, וזו גם גדולתו של העם האמריקני, שבשעות קשות הם יודעים להתייסר מאחרי המנהיג. מכל מקום, טד קנדי שואל את דונלד רמספלד, הוא אומר לו, מה יקרה אם עיראק תתקוף את ישראל? הוא מעלה את השאלה הישראלית, וטד קנדי הוא סנאטור אוהד ישראל מהמפלגה הדמוקרטית, והיא תתקוף אותה בצורה מסיבית, ואז ישראל תצטרך להגיב בנשק גרעיני. כך אומר טד קנדי. דונלד רמספלד לא בא וחולק על דבריו, הוא רק אומר, ב-91 ישראל, בגלל אינטרס עליון שלה, גילתה ריסון יוצא מן הכלל, ואנחנו, יש לנו כל הסיבות להאמין שהיא תגלה גם עכשיו ריסון גדול מאוד. ואז אומר לו טד קנדי, פירוש הדבר הוא שאתם, הכוחות המזוינים של ארצות הברית, יצטרכו לפעול בעיראק במהירות רבה מאוד, כדי למנוע ממנה אפשרות של תקיפה, בין היתר, הוא שוב חוזר לישראל, כדי שישראל לא תיאלץ להגיב ביד קשה, ודונלד רמספלד אומר לו, אכן כך. ואז טד קנדי שב ושואל, ומה יהיה? מה יהיה אם עיראק תשלח, נאמר, טיל עם חומר ביולוגי מעל ישראל, ואז או טיל חץ או טיל פטריוט יפגע בהם? הוא משתמש במילים טיל חץ,
Arrow באנגלית, או טיל פטריוט מהדגם המשופר יותר, שצריך כאילו לעזור לישראל במקרה של פרוץ מלחמה. האם ישנה אפשרות כזאת? ודונלד רנספלד אומר, ישנה אפשרות כזאת. עכשיו, לפני שאנחנו נכנסים לבעלה, כמו שכמה עיתונים בארץ כבר סיפרו לנו על הפארק הלאומי ברמת גן, שיהפוך לבית הקברות במקרה של מלחמה, חוץ מה שלחלק לכל אחד מאיתנו חלקות קבר, העיתונות הכתובה כבר עשתה הכל כדי לעודד את מצב הרוח. אז אני רוצה להעיר כמה הערות שמתבססות על מאמרים שדיברנו עליהם בהרחבה בתוכנית הזאת, מאמרים שבאו מעיתונות העולם ונכתבו על ידי גדולי המומחים. ההערה הראשונה היא זו, שום מדינה בעולם אין לה את הטכנולוגיה, כולל ארצות הברית, כי הטכנולוגיה הזאת לא נבדקה מעולם, נשק השמדה המוני ביולוגי, למור, או וירוסים, או חיידקים, או פתוגנים אחרים, שישלח באמצעות טיל שיתפוצץ מעל אזור המטרה ויפזר את הווירוסים החיידקים, והחיידקים אין שום ידיעה בעולם או מדינה שיש לה את הטכנולוגיה הזאת, אני יודע שאין פשוט שום ידע אם הדבר הזה יכול לפעול. הפיצוץ עצמו יכול לנטרל את אותם וירוסים או חיידקים, כי הוא כרוך גם בחום גבוה, שאין לדעת, הדברים האלה לגמרי לא בדוקים. לא ברור, ולמעשה ישנה מחשבה על כך שאם מדובר בטכנולוגיה כזאת, היא מאוד מתקדמת, היא דורשת ניסויים, ולא ברור שלעיראק ישנה היכולת הזאת. הייתה לה יכולת בסך הכל די עלובה במלחמת המפרץ ב-91, והיום על פי כל ההשערות, היכולת שלה עוד יותר קטנה. ישנו כמובן הסיכון, ואנחנו דיברנו על כך, של מטוסים ללא טייס, שמכילים כ-300 ליטרים של נוזלים, שיכולים לפזר חיידקים ווירוסים מעל אזורי מטרה, אבל המרחק הוא גדול מאוד. שוב, אני חוזר למפה של נשת ג'וגרפיק, ואתם יכולים למדוד עם סרגל את המפה, כי יש שם פשוט אינדיקציות של קילומטרים, וזו טכנולוגיה של לשלוח למרחקים כאלה, מטוס ללא טייס, ולפזר מעל אזור מטרה חומרים ביולוגיים, זה נשמע, זאת צריכה להיות מחמאה עצומה ליכולת הטכנולוגית של עיראק. אסור לזלזל כמובן ביכולת שלה, כי יש לה יכולת, אבל קשה להניח שהם יצליחו לחדור את מסכי ההגנה גם של ישראל וגם של ארצות הברית, אם הדבר הזה אכן הוא בממש. מה שכן אומרים המומחים, והם אמרו את זה, והיה מאמר גדול שהופיע בשעתו ב-Aviation Week and Space Technology, ודיברנו עליו, הוא שאם באמת עיראק עוסקת בנשק השמדה המוני שמבוסס על נשק ביולוגי, ואנחנו יודעים שהיא עושה מאמצים כאלה, ודיברנו על דוקטור טאה חוסן שעומדת בראש המפעל הזה בעיראק, שבמערב בנאטו קוראים לה דוקטור חיידקים או דוקטור מוות, תלוי איך רוצים להסתכל על זה. אז אם ישנם וירוסים של אהבה בועות שחורות או חיידקים אחרים, אז הסוכנים של סדאם חוסן כבר נמצאים בנקודות היעד, למור לונדון, פריז, ברלין, וושינגטון, בוסטון, אולי תל אביב. ואז כשסדאם חוסן שיראה שנגזר גורלו, הם ישחררו את זה. גם כאן לא ברור איך הדברים האלה יתפתחו, אין שום מידע על זה. אנחנו רואים לפי הפצת האנטרקס שהייתה בידי כנראה מדען אמריקני מתוסכל, שזה לא סוף העולם. הדברים האלה ניתנים לשליטה, בוודאי במדינה מתוחכמת כמו ישראל, שיש לה מעבדות וציוד, ומי שצריך לפחוד מאוד מהניסיונות האלה זה אולי הרשות הפלסטינית, ששם ישנן ערים שמצב הסניטציה והמעבדות וההתקדמות הרפואית הם בוודאי לא ברמה של ישראל. עד כאן הדברים, הם נשמעים מפחידים, הם בפועל כנראה הרבה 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 פחות מפחידים, אבל אנחנו את שלנו עשינו. ההיבט המיוחד לתוכנית הזאת סקר גם את הנתונים האלה. עכשיו בואו נעסוק קצת בענייני דמוגרפיה. דיברנו, הזכרתי מקודם את יפן, ויפן היא מדינה של 106 מיליון בני אדם, אבל הריבוי הטבעי שם הולך ויורד כל הזמן. בכל מיני מדינות ישנן כל מיני סיבות לזה שהריבוי הטבעי יורד. אנחנו למשל רואים מדינה שמבחינה חברתית אין לה שום קשר, אבל שום קשר ליפן. ניקח את ספרד הקתולית, ניקח את איטליה הקתולית, גם שם הריבוי הטבעי יורד בהתמדה, ובהתמדה רבה, והוא כבר מגיע ל-1.1 או 1.2 לאישה בתקופת או בשנות פריונה, והדבר הזה הוא מכריע. זאת אומרת, ילד או ילד 1.1 או 1.2 ייתכן מבחינה סטטיסטית, כמובן אנחנו לא עוסקים כאן במשפט שלמה, אבל חברה שרוצה לשמר את
את מספר אוכלוסייתה, לא לעלות ולא לרדת, צריכה להגיע למצב שאישה בימי פריונה תביא לעולם 2.1 או 2.2, ויש ויכוח בין הדמוגרפים מהו המספר המדויק של ילדים בעולם, אם, ב, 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 בימי חיה. אם היא מביאה פחות מזה, אז האוכלוסייה יורדת, אם היא מביאה יותר מזה, אז האוכלוסייה גדלה. עכשיו, ביפן, אם אנחנו ניקח עיר כמו טוקיו, שם אישה בימי פריונה מביאה ילד אחד לעולם, לא יותר. זאת אומרת, אפילו פחות ממחתית ממה שצריך כדי לשמר את האוכלוסייה בגודלה הקיים. הממוצע ביפן הוא 1.33, שזה עדיין הרבה הרבה מתחת לקו הקיום לשמירת המצב. יש לכך תוצאות חברתיות איומות ונוראות שכבר עכשיו מרגישים אותן ביפן. מפני שתוחלת החיים עולה ועולה ועולה, כי הטכנולוגיה מתפתחת והשירות הרפואי שניתן ביפן, ביותה ארץ כל כך מתקדמת, הוא גבוה, ובאמת תוחלת החיים של האישה היפנית הוא הגבוה ביותר בעולם. הגבר היפני אומנם מפגר מאחוריה, אבל עדיין הוא הגבוה בעולם. אגב, צמודים אליהם מאוד הם מדינות כמו ישראל, למרות כל הצרות שלנו, תראו, אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד גבוה למעלה, הרבה יותר גבוה מארצות הברית למשל, ויותר גבוה מחלק גדול ממדינות אירופה, עד כדי כך. אבל בואו נעזור כרגע את ישראל, נלך ליפן. הדאגה שם היא גדולה, כי פחות ופחות צעירים צריכים לשאת על הכתפיים את קיומם ברמה גבוהה של יותר ויותר פנסיונרים. שירותים רפואיים, אנחנו יודעים שככל שהגיל מתקדם, אז רמת הנטל על השירותים הרפואיים, או הנטל על השירותים הרפואיים, גדל והולך. יש איזשהו חשבון שאדם בשנת חייו האחרונה מוציא משהו בסביבות 80% מכל ההוצאות הרפואיות שהיו לו בימי חייו, למשל. אז כמובן שהדבר הזה ברור. ולכן, עשו חשבון שאם המגמה הזאת, תימשך, אז בסביבות סוף המאה ה-21, אז יפן תהיה מחצית אוכלוסייתה של היום, זאת אומרת כ-50 מיליון בני אדם. וזהו דבר מדהיג ביותר, מפני ש... מבחינה כלכלית הם פשוט לא יכולים לעמוד בנטל, ופירוש הדבר כבר עכשיו שיפן תהיה במצב של סטגנציה קבועה, זאת אומרת מצב של מיתון מתמשך. ויפן, אתם יודעים, כבר 5-6-7 שנים, אולי יותר, נמצאת במיתון שהיא לא מצליחה לצאת ממנו. אם אנחנו עושים חשבון של כל הדברים האלה ביחד, אז הדרך היחידה שעומדת בפני היפנים, או עומדות כמה דרכים, היא קודם כל להביא צעירים מאיפה? להביא אותם כמו שעושים הצרפתים מהמקורות הקולוניאליים שלהם, מארצות האימפריה. אז מביאים הרבה מאוד מוסלמים, צרפת, מדינה של 60-61 מיליון בני אדם, יש בה כבר היום 6-7 מיליון מוסלמים. המהפכה החברתית שם הולכת להיות גדולה מאוד, מפני שאלה לא מספרים שיכולים להיטמע ולהיספק בתוך רקמת התרבות הצרפתית שהיא ביסודה חילונית נוצרית. אותו דבר קורה באנגליה עם מספרים יותר פחותים. היפנים פתרונות כאלה לא רוצים, הם רוצים לשמר את האקסקלוסיביות היפנית. ולכן מה שממשלת יפן עושה, היא פשוט פונה לאישה היפנית ואומרת, אנא הביא יותר ילדים לעולם. אנחנו יודעים, הגבר היפני הוא די חזיר, זאת האמת, הם חושבים שאישה צריכה להיות בבית ולא לצאת לעבודה ולגדל ילדים ולסתום את הפה, והאישה היפנית מורדת, בין היתר היא מורדת בעריצות של הגבר היפני על ידי זה שהיא מביאה פחות ילדים. אבל עכשיו הם באים ואומרים, אנחנו נוריד מהנטל הכלכלי אם את מביאה ילד לעולם. את המאמר הזה אני הבאתי מהסנדיי טיימס הלונדוני. את תקבלי קודם כל מתנה של ביינים, זה שווה ל-1,700 לירות סטרלינג, אבל מעבר לזה, אנחנו נעזור לך לגדל את הילד, המדינה, בסדר גודל של 15,000 סטרלינג. שזה כבר מתחיל להיות חשבון כלכלי שזוג צעיר עושה אותו, ואומר, אז נביא עוד ילד לעולם, ונביא שני ילדים לעולם, אז יש לנו כבר 30,000 סטרלינג, ועוד בונוס של 3,500 סטרלינג, ביינים כמובן. אלה סכומים שמתחילים להיות לא מבוטלים לזוג צעיר שמתחיל לדרכו והוא שייך למעמד הבינוני הנמוך או משהו כזה. וממשלת יפן בשלב ראשון מקצה לתוכנית הזאת 5 ביליון או 5 מיליארד לירות סטרלינג, שוב ביינים, והיא רוצה להמשיך בכך, ורוצים לראות אם תהיה לה לכך תוצאות. אני מספר לכם את כל זה מפני שאני מכיר עוד מדינה אחת שיכולה להנות מהחלטות כאלה,
ודי להכביר מילים בשלב זה. בואו נמשיך הלאה. אני עדיין עם הסנדיי טיימס, אנחנו מיד נעבור לנושאים אחרים, אבל עדיין בנושאי ילדים. באותו תחום, אבל מהיבט שונה לחלוטין. ישנו באמריקה גוף או סוכנות שנקרא Rent-A-Womb. זאת אומרת, תזכור לך רחם. והסוכנות הזאת מקשרת בין זוגות חסוכי ילדים, וכמובן עושים בדיקה שהם במצב כלכלי טוב, שהם לא מופרעים, שיש להם פרופיל פסיכולוגי נכון, ואז משלמים כסף. שוב, הבאתי מהסנדיי טיימס, המחירים נקובים בסטרלינגים, אבל קל מאוד לתרגם אותם לדולרים. זה עולה בסביבות 40,000 סטרלינג, משהו בסביבות 60,000 דולר או משהו כזה, לא כולל כמובן נסיעות או בתי מלון. ואז פוגשים באישה כזאת שתורמת את רחמה לצורך העניין תמורת התשלום הזה, והזוג מביא ילד מזרעו של הבעל. הדבר הזה יכול להיות על ידי הפריה מלאכותית, אם האישה איננה קנאית באופן מיוחד, זה יכול להיות גם על ידי מגע מיני, זאת אומרת בצורה הטבעית לגמרי. והילד, חותמים על חוזים, יש עורכי דין, והילד בא, אנחנו כבר מכירים את זה, זה נקרא surrogate mother, אמא פונדקאית, וזה מאוד מקובל. בבריטניה זה לא מחוץ לחוק, אגב, כל ההסדר הזה, גם כשהוא בכסף, כי בבריטניה מכירים בזה באופן חוקי שזה נעשה בהתנדבות, אז זה חוקי, אבל גם תמורת כסף זה לא חוקי אם לא מפרסמים את זה. והשבוע היה כנס כזה בבריטניה שלא התפרסם אבל כולם ידעו עליו, שבו הם מעודדים נשים בריטיות חסוכות ילדים או זוגות בריטים חסוכי ילדים לעשות את המעשה הזה ולהביא אמא, לא על ידי תרומת ביצית ולא על ידי אימוץ ילד, אלא על ידי הסורוגציה הזאת. אז זה מאמר נוסף שרציתי להביא לידיעתכם. קיים, פשוט קיים גוף כזה בארצות הברית שנקרא Rent-A-Womb, ואני מניח אני בטוח שמקישים אל תוך מרחב האינטרנט, מקישים את ה-Rent-A-Womb, אסקור לך רחם או סיכרי לך רחם, ובעזרת מנוע החיפוש המתאים מקבלים את כל המידע הרצוי. מכאן אנחנו עוברים להיבט קצת פחות נחמד, והוא סיפורם של הילדים האומללים ברומניה, הילדים שבתקופת שאושסקו נוגעו בווירוס האיידס היום והנורא. מה שהיה, שאושסקו המטורף שהוצא להורג ב-1989, החליט שצריכים להרחיב את בנק הדם ברומניה. נו טוב, ב-89 כבר ידעו שצריך לסנן מנות דם, אבל הוא אמר, מה פתאום האיידס זה עניין קפיטליסטי? זה רק אצל הקפיטליסטים יש איידס, אצלנו אין איידס, אנחנו קומוניסטים, אנחנו טהורים ונקיים. והם התחילו לקבל תרומות דם, גם תמורת כסף. ואז למשל בנמל קונסטנצה ברומניה, שהוא הנמל הגדול ביותר של רומניה, התחילו תמורת ארוחה או תמורת תשלומים זהירים לקחת דם ממלאכים מזדמנים, ומלאכים הם לא בדיוק האוכלוסייה הכי בדוקה, מפני שהם עוברים מנמל לנמל, והם לא תמיד יודעים להיזהר והולכים לפרוצות, אז התוצאה מובנת, זה מין טרגדיה שסופה ידוע מראש, והדם המזוהם הזה נכנס לבנק הדם של רומניה, וילדים החלו ללקוט, או הפכו להיות נשאים של וירוס האיידס. מדובר באלפי ילדים, ומאז כמובן חלק הלכו לעולמם, חלק גדול, וכבר מדובר כבר בדור שני, כי התפוצה של האיידס עברה לכל האוכלוסייה, ויש יותר ויותר ילדים ברומניה נגועים באיידס, הם נשאים של האיידס, ומצבה הכלכלי של רומניה לא טוב, והטיפול באיידס הוא, למרות שהוא ירד בצורה תלולה ממשהו כמו 20,000 דולר לשנה, הוא עכשיו עומד על כמה אלפי דולרים בשנה, למשרד הבריאות הרומני אין כסף. אז מתחילת השנה הם הפסיקו לתת את התרופות האלה לילדים שהם נשאים ל-HIV ברומניה, וכבר מאות ילדים הלכו לעולמה, מתו כתוצאה מאי הטיפול הזה. וכאן כמה ארגונים הומניטריים ברומניה עכשיו עומדים לקחת את ממשלת רומניה לבית הדין האירופאי בסטרסבורג, כדי לטעון שעל ידי זה שהם לא מוכנים לספק תרופות, הם פשוט רוסחים ילדים.
ומשרד הבריאות הרומני לא מתכחש לעובדות, כמובן. לא מתכחש, אבל הוא בא ואומר, אין לנו כסף. אנחנו לא יודעים מה לעשות. אין לנו כסף. לא יעזור שום דבר. אני עדיין בעניין ילדים, אבל אני כאן עובר לאובזרבר הלונדוני, ואני מתבונן כאן, ואני רואה שני פוסטרים מבהילים, אבל באמת מבהילים, שהוצאו על ידי חברת פרסום שנקראת ברנרדו, או ברנרדוז, עם אפוסטרופי כזה. והפוסטרים האלו הוצאו כדי להגן על ילדים פדופילים, הם סוטי מין שרודפים ילדים, מפני שבבריטניה הדבר הזה כבר הפך למגפה. ולא מדובר בתקיפה מינית של, של, של ילדים, אלא בשידול ילדים לזנות. ולמרבה הפלא, אין לחקיקה ברוב ארצות אירופה, אין שיניים של ממש, וכשסוטה מין כזה מקבל את שירותיה של ילדה זונה, בת 10 או 11, אז הוא לא עבר שום עבירה. והרואה זונות של אותה ילדה עבר עבירה של שידול לזנות ולא יותר, ואת החוקים האלה צריכים לשנות, ובריטניה נסערת מפני שמספר הנזקקים לשירותים האלה הוא ממש מגפתי, ולכן נזקקו לשירותיה של חברת הפרסום הזאת. אנחנו רואים כאן שני פוסטרים, אני רוצה לספר לכם עליהם, כי הם באמת מבהילים. אתה יכול להסתכל איציק ולראות, אם אני לא יודע אם אתה מצליח להבחין מהמרחק הזה בזכוכית. מה שאנחנו רואים הוא ככה, אנחנו רואים ילד בשירותים ציבוריים כלשהם, ולידו עומד מבוגר שמכנסיו כבר מופשלים, ככה, מה שנקרא באיקון. הילד הזה עומד בתנוחה של התגוננות בפינה ליד המשתנה. זה היום ונורא, אבל אני חייב, פשוט חייב, כעיתונאי לספר לכם מה שאני רואה כאן. והוא עומד בעמדת התגוננות, ולא צריך להיות גאון גדול כדי להבין מה עומד להתרחש. עכשיו, הפנים של הילד הם פנים של זקן. זאת אומרת, זקן שסבא מרורים. ילד שזקן שעבר את כל מרורי החיים, את כל הגיהנום שהחיים יכולים להציע, והוא נראה מוכה, והוא נראה... זה פשוט מבהיל לראות את הילד כאן עם הפנים של הזקן, זה נורא. ואותו דבר אנחנו רואים כאן בפוסטר השני, ילדה, בתשע, עשר, לא יותר, עם פנים של זקנה, יושבת בקצה הספה שם, מאחוריה עומד גבר שחצי הגוף העליון ערום, או החולצה ככה במצב של הפשלה, והוא ככה מחזיק את שערותיה, אבל הפנים שלה הם פנים של זקנה מוקת יגון וסבל. והפוסטרים האלה גרמו לשערוריה גדולה בבריטניה. היום שואלים את עצמם המומחים ואנשי בריאות הנפש במשרד הבריאות, האם הם ישיגו את מטרתם כדי לגונן על הילדים האומללים האלה מפני מגפת מגפת הפדופיליה שעוברת על בריטניה ועל כל אירופה. הוויכוח כמובן יימשך ויימשך, לא תהיה לנו תשובה בתוכנית הזאת, אבל חייבים לספר על כך. טוב, אנחנו נעבור למשהו אחר. אני עדיין אין לי דברים נחמדים לספר לכם, נעבור לכמה עניינים טכניים, אבל לפני כן עוד שני דברים יש לי כאן מהסנדי טלגרף שנוגעים לשיטפונות שהראו באירופה לאחרונה, מערב אירופה, מרכז אירופה, פראג. השיטפונות האלה לא היו השיטפונות הגדולים ביותר בעשר השנים האחרונות, או ב-20 השנים האחרונות, או ב-100 השנים האחרונות. על פי הזנה מוקדמת של נתונים שהכניסו למחשבים, מומחים בצרפת, בבריטניה, נראה שהשיטפונות האלה הם הגרועים ביותר שהיו באירופה ב-2000 השנים האחרונות, או לפחות מאז שיש רישומים פחות או יותר עקביים של פגעי מזג האוויר באירופה. אלה שיטפונות הרסניים שהנזק שלהם הוא יעלה הרבה מאוד מיליארדים של דולרים או סטרלינגים או יורו, זה בכלל לא משנה, ורק הימים הבאים יגידו מה יקרה. בואו אני אסביר לכם למשל מה קורה, כפי שאני מבין מהמאמר. קודם כל, העובדה ששטחי ארץ כל כך רחבים כוסו במים, פירושה שהצמחייה האותנטית פשוט גבעה מהיעדר חמצן. ומדובר על קרי דשא, מדובר על שיחים, מדובר על עצים. המים האלה מתחילים לסגת, ברובם הם נסוגו, אבל עדיין יש שטחים רחבים מכוסים מים.
אבל הצמחייה בינתיים מתה. פירוש הדבר הוא שבעלי החיים לא יהיה להם מה לאכול. אלה שלא טבעו ימותו מרעב, מפני שאין להם עשב. מדובר על צבאים, מדובר על איילים, מדובר על, על האוכלוסייה האינדיג'נס, האותנטית של אירופה באזורי השיטונות. היא פשוט, אוכלוסיית בעלי החיים הזאת תמות מרעב. אם תוסיפו לה את הטורפים שמתקיימים על האוכלוסייה הזאת, אז זאבים למשל, שהם בגרמניה יצורים בעלי חיים מוגנים, גם הם ימותו מרעב, כי לא יהיה להם מה לאכול. זוהי קטסטרופה אחת. הקטסטרופה השנייה היא שהמדגה בנערות פשוט שפה. מדוע שפה? מפני שהנערות עלו על גדותיהם, ואז הדגים נשפחו עם המים לאזורי שדות וכפרים, ועכשיו הם נרכבים שם. ומדובר במיליוני דגים, בצ'כיה, בסלובניה, בכל מיני מקומות שבהם היו שיטפונות נוראים כאלה, ומיליוני דגים נרכבים בשדות, וגורים לסיכון תברואתי נורא, הצחנה היא מחרידה. עכשיו, במקביל לכך, דגי סמון ודגים אחרים, במקביל לכך, כמובן שהאחברושים פורחים ונהנים מהרקה ומהתינופת. אלה מביניכם שעדיין זוכרים את התיאורים המזעזעים בספרו הנפלא של אריך מריה רמרק במערב אין כל חדש, על תלאות החיילים במערב במלחמת העולם, בחפירות במלחמת העולם הראשונה, זוכרים את התיאורים שלו על האחברושים שאוכלים גביעות של חיילים בשטח ההפקר וחוזרים שמנים וסוויים. אז אותו דבר קורה עכשיו שם, והאחברושים האלה מביאים איתם גם נושאי מחלות. כמות היתושים גדלה בצורה מבהילה, מפני שזה בדיוק הקומבינציה הנכונה, לח ויש מקווי מים וחום גדול, אז הכל ביחד גורם למצב שהוא הרבה מעבר לשיטפונות עצמם. על שחיות החמדה שהלכו לאיבוד אני לא מוסיף מילה. זה סיפור אחד שנוגע לפגעי מזג האוויר. סיפור שני, ואני עדיין עם הסנדי טלגרף, מנסה לתאר לנו איך תראה בריטניה, האם הבריטים, איך ייראו בעוד לא הרבה, בעוד 50-60 שנה. עכשיו, אנחנו יודעים שמזה 30 שנה מגדלים גפנים בדרום אנגליה. גפנים. בגלל שינוי המזג האוויר. כי החום עולה ועולה ועולה, אפקט החממה לא התחיל אתמול. והתוצאה היא שמגדלים גפנים באנגליה, ואפילו עושים יין מענבים שגדלים בדרום אנגליה. המומחים טוענים שזה אוכן ואי, איזה יין זה, זה כמו הצרות שלנו, אבל, אבל יש יין, ויש גפנים, כבר 30 שנה באנגליה מגדלים גפנים. והם אומרים, המומחים, שבתוך 50-60 שנה יגדלו גם בננות באנגליה, ויגדלו גם גפנים, גם עצי זית באנגליה, ועצי תמר, בגלל השינויים הקשים האלה, המעמיקים האלה במזג האוויר, וצמחים שהיו מקוריים של אנגליה באלפי השנים האחרונות, עשרות אלפי השנים האחרונות, כמו דלפיניום וצמחים אחרים, לובליה, ילכו לאיבוד. הם פשוט לא יעמדו בתנאי היובש והחום שהאים הבריטים נחשפים להם בהדרגה. זו תיאוריה אחת. ישנה תיאוריה אחרת שאומרת שבגלל הפשרת הקרחונים ישנו זרם ענק של מים, מי שתייה שמגיע, או מים מתוקים שמגיע מאזור אנטרקטיקה עם המסת הקרחונים, והוא יביא לכך שהאים הבריטים והאזור שלהם האטלנטי לאורך החוף, הטמפרטור דווקא יצנחו למטה, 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 ויגרמו אסון אקולוגי מסוג אחר לגמרי. טוב זה לא נראה, לא כך ולא אחר. מה אני יכול להגיד לכם? בינתיים אנחנו נמתין ונראה מה תהיינה ההתפתחויות, ואין שום ספק שהשינויים כאלה ואחרים הם בעיקר מעשה ידי אדם. טוב, אנחנו הרחק הרחק אל תוך התוכנית, אנחנו בעוד 16 דקות צריכים לסיים, אבל אני בכל אופן הייתי רוצה שנשמע כמה צלילי מוזיקה, ממש על קצה המזלג, ולו מן הטעם הזה שאני רוצה גם לרבות את סימוני לאחר כל כך הרבה מילים. ואני מסתכל ואני רואה שיש לנו כאן, יצירה, נשמע את חלקה כמובן, של פרנסיסקו טרגע, זיכרונות מאלהמברה, כל כך יפה, כל כך נוגעת ללב. נשמע אותה, אתם ברשת א', בין המבחנות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. היו עמנו.
המוסיקה הזאת באמת נוגעת ללב, זיכרונות מאלהמרה, את הרגע, ואנחנו ממשיכים בענייננו. אני מחזיק ביד את חוברת אוקטובר של Popular Science. יש לנו כאן שני דברים מאוד מעניינים. פעם, לפני כמה שנים, סיפרתי לכם שמדענים אמריקנים שעובדים עם חוזים, עובדים עם הצי האמריקני, מנסים לפתח דג מכני. מה פירוש דג מכני? זאת אומרת, רכב ימי, או נאמר אונייה, או צוללת, שלא ישות על ידי מדחפים מאחורה, זאת אומרת, הוא יהיה יציב ויתקדם קדימה, אלא ינוע בתנועות של דג. מה היתרון? ישנם כמה וכמה יתרונות, קודם כל. הטענה הייתה שזו טכנולוגיה שחייבים לבדוק אותה, והיא יכולה להיות יותר חסכונית. בעיקר, אם מדובר בצוללות, מדובר בטכנולוגיה יותר שקטה. זאת אומרת, זה לא יוצר גלים. התנועה היא תנועה שקשה, קשה מאוד לעקוב אחריה. ולצוללת זה דבר מאוד חשוב, כי אתם יודעים שבמעקב, בצוללות, המכשירים היום כל כך רגישים, שבצוללות האטומיות, למשל, לומר, אנשי הצוות מצוידים בנעלי לבד. ושתארו לכם שמלכו בנעליים חומר לא מתאים, וזה ינקש בתוך המתכת שם, ואז זה ייקלט על ידי מכשירי האזנה וכן הלאה. עכשיו, הניסיונות האלה נמשכים ונמשכים, וכאן אני רואה בעמוד השאר, בעמוד 15 של Popular Science, כאמור של חודש אוקטובר, שאכן המדענים בארצות הברית, שעובדים עם הצי האמריקני, הצליחו לפתח אב טיפוס, אורכו בינתיים רק מטר, לא צריך להיסחף, של צוללת, שהיא פועלת על ידי תנועות של דג. הנה, אתה הצופה היחיד במשדר הזה, איציק, אתה רואה? לך יש גם טלוויזיה וגם רדיו, אתה רואה? וזוהי הצוללת, והיא בנויה כך שישנן חוליות גמישות מחומרים שומרי זיכרון. מה הם חומרים שומרי זיכרון? על כך גם דיברנו לא אחת ולא שתיים בתוכנית הזאת. אלה חומרים, למשל משקפיים, שעשויים מחומרים מרוכבים, חומרים מאוד מתוחכמים, שאני יכול לקחת ולכמת אותם, או לדרוך עליהם. הם לא נשברים, הם מתכמתים, מתאבטים בצורה נוראה. אבל כשאני חוזר אליהם אחרי רבע שעה, אחרי 10 דקות, אחרי 5 דקות, הם חוזרים למצבם הקודם, כי הם זוכרים את המבנה המולקולרי המקורי. זוהי התכונה של המתכת הזאת. לא מתכת, חומרים. וכאן מדובר בחוליות עם חוט שדרה של התפצלויות, נאמר כמו נחש, שעל ידי זרמים חשמליים הם נמתחים ונסגרים, מתקררים או מתחממים, ולפי זה נוצרות התנועות, ותמיד החומרים האלה חוזרים למצבם הקודם, וככה הדג צוללת הזאת נע בתנועות של דג ולא באמצעות מדחפים. הניסויים כמובן נמשכים, אבל אם הסיפור הזה יצליח, מקווים שבתוך 3 שנים יבנו דגם אב של 13 רגל. 13 רגל זה כבר מתחיל להיות סיפור של 4 מטר, 4 מטר ומשהו, זה כבר מתחיל להיות מרשים. וככה הם ילכו ויגדילו את זה. כמובן מדובר בטכנולוגיה מהפכנית, שיש בה, תוך כדי הפיתוח יגלו את היתרונות, יגלו את החסרונות. בוודאי הדבר הזה, איך אומרים, ינזול לטכנולוגיות אחרות ויביא לעוד שימושים וכן הלאה. עוד סיפור, והוא סיפור פנטסטי, מאוד מעניין. פריצה דרך שכבר קיימת, עמוד 17, בתחום השמיעתי, בתחום הנאמר האודיו-ויזואלי. אנחנו צופים בטלוויזיה, בבית, או מקשיבים לקונצרט, או למוזיקה אחרת, מה זה משנה, בבית. ואנחנו מאוד נהנים מהמוזיקה, מאוד נהנים מהמראות, אבל מה לעשות, ובבית יש עוד אנשים. והבן בדיוק רוצה עכשיו לראות איזה סרט טלוויזיה עזיז ופזיז בקולי קולות עם מוזיקה, את MTV או איזשהו משהו כזה שאנחנו הזקנים לא כל כך אוהבים, והאבא או האמא מהחדר השני אומרים, די תחליש, אני רוצה לישון. והוא לא יכול להחליש כי הוא לא יענה, וההחלשה שלו זה עדיין מה עושים. אז דיברנו על כך שישנן כל מיני טכנולוגיות, דיברנו על כך שמהנדסים צרפתיים לפני שנתיים בתוכנית הזאת, אני זוכר היטב, פיתחו טכנולוגיה שנקראת גלי ראי. זאת אומרת, אתה יוצר אנטי גל, אתה מקבל את התדר של אותו גל, והמחשב מחשב תדר נגדי,
ואז הוא הודף את התדרים לפי התדר, לפי הפריקוונסי של הגלי הקול שמגיעים, ואז אתה יוצר כיס של שקט. זוהי טכנולוגיה לא פשוטה, היא זמינה, היא יכולה להתבצע לא בקנה מידה גדול, אבל ניתן ליצור כיסים של שקט. זו טכנולוגיה אחת. כאן מדובר בטכנולוגיה אחרת לגמרי. במה מדובר? מדובר בכך ש גלי הקול עוברים קודם כל עיבוד. התדר הוא מאוד מאוד גבוה, עד 20-30 אלף סייקלס בשנייה, והתוצאה היא ברמת תדר כזאת אנחנו, אוזן האדם לא יכולה לשמוע, והיא צריכה לרדת כדי שהיא תוכל להישמע. אבל התכלית שלה היא שהיא, נאמר, גלי הקול האלה בתדר הזה נזרקים אל התקרה, ומן התקרה יש החזר, וההחזר הזה מוריד מאוד את התדר, והוא אמין עד טווח של 150 מטר בלי שום שינוי, ברמה מאוד גבוהה, ואז ניתן לכוון אותו לאנשים מסוימים. במילים אחרות, אני יכול לשבת מול הטלוויזיה ולכוון את זה, כמובן השלט רחוק עוזר לי איך לכוון את זה, בצורה כזאת שאני יושב בתוך קונוס של החזר גלי הקול שמגיע אליי, אני שומע אותו באיכות הטובה ביותר, אבל אדם שנמצא 3 מטר ימינה, כלומר, או בחדר השני, ושוכב במיטה ורוצה לנוח, לא שומע. וזה הדבר היפה. אני שומע את הקולות כאילו הם באו מתוך ראשי, כל כך טובים. הטכנולוגיה הזאת התחילו לפתח אותה כבר לפני כמה וכמה שנים, והעיתון, Popular Science, דיווח עליה, אבל אז היא עוד הייתה טכנולוגיה בחיתוליה, והיא לא הייתה טובה, והקולות לא היו נקיים. היום כבר שינו את הסיפור לגמרי, והאיכות היא טובה, והחברה שמייצרת, זה כבר מוצא למחירה, עד כדי כך. הטכנולוגיה נקראת Hypersonic Speakers, או רמקולים היפרסונים, מחברה שנקראת American Technology. ואני מניח שזה יגיע אלינו די מהר. אתה שמעת על הדבר הזה? איציק, זה יגיע, אני מגיע, גם אלינו, לכל ישראל זה יגיע. אז נוכל כאן ברשת א' לשלוח את זה באופן אישי לשלושה מאזינינו. אני כמובן מתבדח. ואני עובר איתכם לביזנס וויק של השבוע, המדורה האירופאית, 23 בספטמבר, ולמדור Developments to Watch בעמוד 70. קודם כל, סיפור עצוב. סיפורה של אפגניסטן הוא בוודאי סיפור מאוד עצוב, מאוד כואב, על המדינה האומללה הזאת, התושבים האומללים. הרי רוב רובם של האנשים שם הם לא אל-קאידה ולא טליבן, כל מה שהם עושים זה לחיות ולקיים את המשפחה שלהם. עכשיו, אפגניסטן, כמה שהיא מדינה פרימיטיבית, יש בה כמו בכל מדינה, יש לה בנק זרע. בנק זרע, אני לא מדבר על זרע של אדם, אלא על זרעים של, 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 של עצי פרי, על זרעים של חיטה, של שעורה, זרעים של פירות אחרים, ששומרים עליהם בבנקים מיוחדים, במרכזים מיוחדים, כמו שעושים בארצות הברית, כמו שעושים אצלנו, ברמה כמובן יותר נמוכה, אבל עושים את זה. והזרעים האלה הם ייחודיים לאפגניסטן, כי הם מתאימים למזג האוויר המיוחד. הרי חיטה שגדלה היטב באוקלהומה לא בהכרח תגדל היטב באפגניסטן. התנאים האקלימיים שונים, או מילונים שגדלים טוב בישראל, לא יגדלו טוב באפגניסטן בגלל תנאים אקלימיים שונים. ובעיר גזני היה שם בנק הזרעים של אפגניסטן, והוא היה בתוך מיכלים של פלסטיק. אבל בזמן המהומה הגדולה שהייתה שם עם כניסת האמריקנים, אז באו עיקרים ומללים מהסביבה ורצו את מחלי הפלסטיק. אתם מבינים? הם רצו את מחלי הפלסטיק, אז הם לקחו את הזרעים ושפכו והסתלקו עם אני צוחק, צריך לבכות. האסון שנפל על אפגניסטן מהטעם הזה הוא היום ונורא, כי כמה וכמה סוגים של זרעים, כולל זרעים של מילונים ושל של עצי שקד ופיסטצ'ו, זאת אומרת פיסטוק, הלכו לאיבוד, וזרעים אורגינליים שמתאימים מאוד לאפגניסטן, של חיטה או שעורה, גם הם הלכו לאיבוד, וגם זמננו הלך לאיבוד. לא, הוא לא הלך לאיבוד, הוא פשוט תם. צריך לדייק, יש לנו כאן במדור הזה דיבלו בנצועות של כמה וכמה דברים מעניינים, אבל נדבר עליהם מחר בחלק השני של התוכנית, בין המבחינות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם, מיד אחרי חדשות השעה 9. תודה לרשת סטימצקי על עיתונה, תודה לאיציק הזז הטכנאי, המאזין הטוב שלנו. אני יצחק נוי, שיהיה לכולנו שבת שלום, שקט,
נעים, מה עוד אפשר לצפות? שלום, שלום. הילד שצועק בינתיים סוגרים את המים. הבן שלי, אני פותח את הברז, הוא צועק. אני מתגלח והמים זורמים, הוא צועק. אז סגרתי את הברז. איזה שקט. אם לא תסגרו, המים ייגמרו. מטה החירום לחיסכון במים. יוצאים מהעיר ושואפים אוויר.